קורא לגשם. כתבה ריקי זקן. כשמתחיל בחוץ להתקרר, אני קורא לגשם שיתעורר. גשם, בוא, כי הגיע הזמן, ואני מחכה לך כאן. כשמתחיל בחוץ להתקרר, אני קורא לענן שיתעורר, את הגשם יפזר. בוא ענן, כי הגיע הזמן. אני מחכה לגשם, כאן. שיתעורר, אסור לו לאחר. גשם בו, כי הגיע הזמן, ואני מחכה לך, כאן.